ושני בי והשיבני סלחתי ריב ריבי ושני בי והשיבני סלחתי לי שבא ורדמה העיני לי שבא ורדמה העיני חגי תשרי, ימים נוראים. הם נוראים בזכות האמונה, כי בימים אלה כל באי עולם עוברים לפני הקדוש ברוך הוא לדין על מעשינו. הן על מי שאנחנו והן על מי שאנחנו לא. מקור היראה והחרדה הוא מהספק, האם נזכה לכפרה או לא. כשחז"ל הכניסו את החובה של התשובה, הם שינו את זהות החגים. אנו עדיין צריכים לזכות בכפרה. אך עתה אין אנו עומדים ועוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרום, ככבשים שכל גורלם בידי חסדי אדוניהם. קבלי תשובה, אנו עוברים כבני אדם, שלקחו אחריות וראויים לכפרה. עם החדרת החובה של התשובה, הימים הם לא רק נוראים, אלא ימים מלאים בתקווה ואופטימיות. עם רעיון התשובה בא האמון באדם, האמון שהאדם יכול להשתנות. אין יצרנו רע מנעורינו. אנו מסוגלים לבטל את נדרנו וחרמנו, ולבחור בשנה חדשה בדרך חדשה. אך התקווה ברעיון התשובה מלווה כל שנה באכזבה. צדיקים אנחנו ולא חטאנו בימים הנוראים עצמם. אך לאחריהם, לרוב אנו חוזרים למי שהיינו. התקוות וההצהרות על שינוי דרך, על תשובה אמיתית. תשובה כי בלשון הווידוי של הרמב"ם בהלכות תשובה פרק א', והרי ניחמתי ובושתי במעשיי ולעולם איני חוזר לדבר הזה, הם מטרה שרק מעטים משיגים אותה. אם כדברי חז"ל אין יום הכיפורים מכפר ללא תשובה, חובה עלינו להקדיש יותר מחשבה בדרכי התשובה. דרכי הסליחה והכפרה הם רק מחצית מהעניין. למה תשובה כל כך קשה להשגה? איך אנחנו לוקחים כבני אדם אחריות על חיינו בעבר ומעצבים דרך חדשה בעתיד? הרמב"ם ממשנה תורה, הלכות דעות פרק ב', ובמורה נבוכים חלק ג' למד ב',
מצביע על שני דרכים בתשובה. דרכים מנוגדות שמעידים על הקושי ועל האתגר. בוא נלמד. הלכות דעות. הרמב"ם מדבר על בני אדם ששונאים את דרך התשובה ומתעצלים ללכת בה, והיא כבדה עליהם למאוד. ועליהם ישעיהו אומר, הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע, שמים חושך לאור ואור לחושך, שמים מר למתוק ומתוק למר. כיצד היא רפואתם? איך עושים תשובה? מישהו בעל חמה אומרים לו להנהיג עצמו, שאם הוא הוקע וכולל לא ירגיש כלל, וילך בדרך זו זמן מרובה עד שתעקר לחלוטין החמה מליבו. ואם היה גבל לב, ינהיג עצמו בביזיון הרבה, וישב למטה מן הכל, וילבש בלבוי סחבות, ומבזים את לובשיהם, וכיוצא בדברים האלה. עד שיעקר גובה הלב ממנו, ויחזור לדרך האמצעית, שהיא דרך הטובה. וכשיחזור לדרך האמצעית, ילך בה כל ימי חייו. לפי הרמב"ם, כדי להשיג שינוי, יש צורך בניתוח עומק, ועקירת המעשה הרע על ידי הזזה לקצה השני. מגאווה לשפלות רוח, מעודף חומריות להיעדר חומריות רדיקלית. רק עם תהליך חינוך מחדש, אדם יכול להתאזן בשביל זהב חדש. לפי הרמב"ם, אם באמת האדם מצטער על מעשיו, הוא צריך להיות מוכן לעוקרם, כמו שן רקובה, במעשים חדים ורדיקליים. מניתוח הרמב"ם, הקושי בתשובה הוא שרבים מאיתנו מצהירים על הרצון להשתנות, ולכאורה מצטערים על מעשינו, אבל לא באמת מקבלים על עצמנו דרך חדשה בעתיד. אין חרדת עומק על העבר, ויש רק הצהרות על קבלה לעתיד. אנו טובלים בשרץ בידינו. אומרים סליחה, אבל לא עושים עבודת עומק שתוודא שאנחנו משתנים באמת. אני מכיר אנשים שעשו את הצעד הרדיקלי הזה שהרמב"ם מתאר. בחלק מהזמן זה אכן תפס, אך המחיר לרוב היה כבד. אדם הקופץ מקצה לקצה משלם מחיר כבד בבריאות נפשו ובזהותו. ייתכן שזוהי דרך לתשובה, אך אם היא דרך טובה, יכול להיות שהניתוח יצליח, אך החולה ימות. בנוסף לכך, בגלל הקיצוניות שבדרך זו, מעטים בוחרים בו. אם זוהי דרכו של בעל התשובה, היא תישאר נעולה בפני הרוב, וייתכן שטוב כך. לרמב"ם במורה נבוכים ג' ל"ב יש תובנה אחרת. בוא נקרא. הרמב"ם אומר, אי אפשר לאדם לצאת מן הקצה אל הקצה הנגדי בבת אחת. לפיכך לא ייתכן כפי טבע האדם שיעזוב כל מה שהורגל בו, לא בבת אחת. בגלל תובנה זו, לפי הרמב"ם, הקדוש ברוך הוא לא דרש מבני ישראל קפיצה רדיקלית מעולם העבודה הזרה לעולם עבודת השם, אלא הנהיג מעשים וריטואלים, קרי קורבנות, שיעזרו לבני ישראל בתהליך זה. לאט לאט, צעד אחר צעד. לפיכך, לא חייבה חוכמתו יתעלה וניהולו הגלוי בכל ברואיו, שיצווה אותנו בעזיבת כל מיני העבודות הללו, ולהזניחם ולבטלם, לפי שזה היה אז מה שלא ייתכן לקבלו, לפי טבע האדם, שנינוח תמיד במורגל. ובגלל הדבר הזה, והושג בניהול האלוהי הזה, הרמב"ם אומר, שנמחה זכר עבודה זרה, ונתבסס היסוד הגדול האמיתי בדעתנו, והיא מציאות השם ואחדותו, ולא נרתעו הנפשות ולא הרגישו זרות בביטול העבודות אשר הוגלו בהם, ושלא נודע שם עבודה זולתם. אבל אם נעיין במקרא,
הצהרת הרמב"ם על הצלחת דרכו החינוכית של הקדוש ברוך הוא לא מדויקת. בני ישראל לא עזבו את עבודת האלילים, והתורה מסתיימת בגלות כתוצאה מכישלון זה. הגענו לפרדוקס התשובה. מאמינים אנו באדם שנברא בצלם, שבכוחו ויכולתו לבחור לעשות את הטוב. אין אנו שבויי העבר, ולא שבויים של החטא. הציווי קדושים תהיו אפשרי, משום שאנו מסוגלים להתעלות ואכן להתקדש. הבעיה היא לא באדם, אלא במציאת דרך לתשובה שמתאימה לאדם. דרך אחת אולי מצליחה, אבל מעטים יכולים לבחור בה, משום שהיא מנוגדת לטבע שלנו. ואם בוחרים אנו בה, המחיר הוא כבד. לעומתה, דרך ההדרגתיות, צעד אחר צעד, טובה לטבע שלנו. אך לרוב ארוכה היא מדי, הדרגתית היא מדי. ואנו מוצאים את עצמנו דורכים במקום וחוזרים אחורה. אולי עלינו לבחור שביל זהב חדש בין שתי דרכי התשובה. עלינו לעזוב את מעשינו באופן רדיקלי, חרטה גמורה וקבלה לעתיד, ואז לעצור, לא לעשות כלום. אמנות התשובה מחייבת חרטה עמוקה, אמיתית וכנה, בלי הצדקה, בלי הצדקות. כדברי הרמב"ם בהלכות תשובה, פרק א', והרי ניחמתי ובושתי במעשיי. וכאן עלינו לעצור, לרגע, ליום, לשבוע, לחודש, אולי יותר. אי אפשר לקפוץ הלאה בלי ליפול. תשובה היא לא ריצה למרחקים קצרים, היא מרתון. מהרבה בחינות אין מעשה של תשובה. יש רק בעלי תשובה. דרך חיים. דרך הבוחרת עצמאות מכבלי העבר, והמאמינה ביכולתנו כבני אדם לעצב עתיד חדש. עתיד זה אסור שהוא יהיה היום. הוא צריך להיות בעתיד, צעד אחר צעד. בני ישראל לא עזבו את עולם העבודה זרה, משום שלעולם לא יצטערו על כך. הם התחילו דרך בלי חרטה. תשובה שמתחילה בחרטה, בושה, צער כנה, היא התחלה שממנו אפשר לעבוד. צעדים אלו מכוונים על ידינו, נשלטים על ידינו, על ידי טבע האדם. צעדים שיוכלו להוביל אותנו לא רק לכפרה, אלא גם לתשובה. שנה טובה.